הרשמה לזום. בשמחה ובאהבה. יוגה, טאי צ'י, צ'י קונג. הסטודיו נמצא, הסטודיו שלי נמצא באזור נווה שאנן. פיזית ניתן להגיע. בתיאום מראש ובשמחה. לכל מי שמעוניינת בגישות פרונטליות דרך מסך, מסיבה כלשהי, מוזמנת לרשום לי בוואטסאפ בקשה ותקבל הזמנה. מסודרת, עם קוד כניסה, ונתעמל, נתעמל ונצליח בשמחה גדולה. בבריאות ובאהבה.